כעת לאחר ההפסקה, תאריך ה-19/3/85, אחרי הצהריים, ישיבה, חוזר העד גיורא הגזית ושואל את השאלות בעסקים. אני אתול קצת חופשה, אבל לא אדוני, חבריי כעת בנוכי ימשיכו ואני אחזור בשלב יותר מאוחר. השופט צהילה. חקירה שלי, רק כדי להקדים ולומר, תהיה לא ארוכה, לכן אני אשתדל מאוד בעזרתך, אדוני, שהיא תהיה בעלת תוכן במובן זה שנקצר ככל האפשר, אני בשאלות ואדוני בתשובות. היה, ומראש אני מתנצל, אם אני אצטרך להפסיק את אדוני, לא מחמת העובדה שאין מה לומר, אלא מחמת העובדה שאני אבוא על סיפוקי, אני מתאר לי בחלק מהדברים, והיה ויהיה לאדוני להוסיף עוד דברים, גם קרוב לוודאי תהיה לנו הזדמנות נוספת, וגם דרך הכתב תהיה יאה לכך. אז אני הרגשתי שזה... אני חושב שאנחנו נתחיל את זה בכמה הסכמות שתהיינה מקובלות על שנינו. אני מוכן להניח שרצונו של אדם או תאגיד לתוספת הון הוא רצון לגיטימי. בין אם זה להגברת תורה והדרתה, בין לכל צורך אחר. במקרה זה הלימות ההון דבר מקובל עליי לצורך החקירה הזאת. אני גם מוכן להניח שבנתונים שהיו קיימים באותה תקופה לא הייתה אפשרות לגייס הון אלא בדרך של הבטחת תשואה מסוימת, מכיוון שכל המון ככל שדי והבריות יודעות בדיוק במה להשקיע ולא תשקענה בדבר כשהאלטרנטיבה היא יותר טובה. התוצאה משתי ההנחות האלה עד כה היא שבהיעדר הבטחה כזו שהציבור יודע עליה אי אפשר לגייס הון. עכשיו בוודאי שמצד שני אין כפייה בגיוס הון, זאת אומרת מותר, אבל זה לא הכרחי. ותסכים איתי ודאי גם להנחה הבאה, שגיוס ההון צריך להיות בדרכים ראויות בלבד, אפילו אם הוא דרוש. עד כאן מקובל? אולי תגיד בקול רם, כי אין לנו וידאו אלא... טוב, אז עד כאן הדברים מקובלים. עכשיו, מכאן ואילך בעצם הדבר מצטמצם לשאלה אחת בלבד. האם היה ניתן לצפות בנתונים אלו שמה שיערה יתערה בוודאות או בהסתברות או באפשרות כלשהי. וכאן אני מתחיל מהסוף, אני מפנה לאותם דברים שהם מלאי תוכן ועניין בנייר העמדה שלכם, שמדברים על מצב שוק ההון והאוכלוסייה בישראל והתרכובת של השניים. אוכלוסייה, אני מדבר לצורך ההון, חסרת מסורת, חסרת ידע, חסרת גיבוש בנושאים אלו, שוק הון מולאם בידי הממשלה, אינפלציה דוהרת, או מתחילה להיות דוהרת. כל אלה מנעו בשלבים מאוחרים את היציאה ללא זעזוע. כך נאמר, ואני לא רק על איתכם אלא על ידי כולם, מקובל עליך. כן. כן. עכשיו השאלה היא, האם זה לא היה הכרחי ביציאה מהנחות אלו שכך יהיה? ואני אסביר ואולי אתמצת את זה לשאלות כמו שעשינו עד עכשיו שתוכל לענות עליהם בכן או לא. כשאדם יודע שיש לו נייר על, זאת אומרת יש לו רצפה מובטחת לעולם ועד והתקרה היא השמיים, הוא לעולם יעדיף את זה. מקובל עליך? אני לא חושב שבניירות ערך בכלל ניתן לדבר מעולם, לעולם ועד בהנחה זו, לכן אני אומר, בהנחות כל כך קיצוניות. בהנחה כן. שאדם יודע שמובטח לו את המדד פלוס הוא יקבל בוודאות. אבל הוא יכול לקבל גם יותר בתשואה גדולה, הוא בוודאי יעדיף את זה. זה נכון. דומה לאיגרת חוב ניתנת להמרה. לא, למעלה מזה, כי איגרת חוב הניתנת להמרה
אבל אפילו יותר טוב. איגרת חוב ניתנת להמרה תלויה בסופו של דבר במניה שאליה היא תומר. אבל על כל פנים ברור שזה יהיה אטרקציה. כן. זאת אומרת, העובדה שהציבור נהר לסוג זה של השקעה, היא הייתה צריכה לכל אדם ששקל עד את השיקולים שאנחנו ביחד, הדדית שקלנו עד פה, זה ברור, זה obvious, זאת אומרת, זה היה צפוי שכך יהיה. שאנשים יעדיפו, ינהרו למניה חדשה, או אני מצטער שאני משתמש במילה הזאת, לאותו נייר על, שהוא דבר אטרקטיבי ביותר. ברשותו, פה הייתי כבר לא עונה בכן או לא, כיוון שנדמה לי שהתקבלה הנחה שלי שבנושא זה חייבים כל הזמן להתייחס לתקופות רלוונטיות. בתקופה הראשונה, שמדובר בה בין 72 עד... לא, אני חושב לי, במסגרת ההסכם שהיה בינינו, אז אני נותן לי חירות כאן להפסיק את אדוני, לא מעניין התקופה הראשונה. אני מדבר לגבי מה שאתם קראתם בנייר העמדה, החידוש, איך נכתב שם? חידוש הוויסות בצורה... עם הסדרים חדשים, אלה הביטויים המקובלים עליכם בנייר העמדה. זאת אומרת, נאמר ככה, שנות 78, 9, 80. אותה תקופה שבתוכה התחילה... אם 79, באותה תקופה עדיין לא התגבש סופית מתכונת הוויסות כפי שאנחנו ראינו אותה בשנות ה-80, מכיוון שבעצם זה היה באמת התקופה הקריטית שבה אנחנו ניסינו, זאת אומרת, אז הרגשנו את החומרה של המחויבות וניסינו לרדת ממנה. זאת אומרת, מבחינתנו... אבל אז כבר הבטחתם למעשה, ידעתם שאתם צריכים להבטיח מדד פלוס. כן, והיו כל האינדיקטורים הכלכליים הסבירים, לפחות בהתחלה, ב-78 עדיין היה יחס סביר, זאת אומרת, הייתה לנו... 79. בוא נאמר, באותו רגע שזה התחיל להיות כזה, ברור שהציבור ינהר לאותו נייר. זה ברור, מכיוון שזה דבר שהוא יותר טוב מכל דבר אחר, הוא נותן מינימום, והמקסימום הוא כפי ש... לא יותר טוב מכל דבר אחר, משום אם מישהו, יש לו מניה חופשית, שהוא מאמין ברווחיותה, ו... אתה צודק, אבל אז האמונה היא הגורם. כן, אבל יש פה שילוב טוב, אבל זה לא יעדיף את זה לגמרי. כן, אבל בוא נאמר ככה, זה מאוד אטרקטיבי, במקרה המינימלי זה מאוד אטרקטיבי. עכשיו, השאלה הבאה היא, משהבריות נוהרות למניה כזו או לנייר כזה, הנייר עולה. טבעי, כך מתנהג שוק הון. זאת אומרת, גם העלייה הייתה צפויה, כי אנשים, זה אפילו מפלט לילה. ואפילו בתור מפלט לילה זה טוב. עדיין, אז באותה תקופה זה היה כן, פחות. כן, אבל הרי תפקידם של מנהלים בדרך כלל זה לצפות מה עתיד להתרחש. הרי משחקים משחק שלא רק מתחילים אותו, אלא צריך לסיים אותו ולדעת איך הוא יתפתח. זאת אומרת, ההנחות האלה כולן הן עד כה שהיצור הזה שנוצר היווה, או צריך היה להוות אטרקציה שהציבור ינהר אליה. הנהירה תעלה את הערך, את השווי של המחיר של המניה בבורסה. עכשיו, ההתחייבות היא שבכל שלב, גם לגבי כל אדם, גם זה, על עליית הערך לא מוכרחה להיות לכם שליטה, ויכול להיות שזה יעלה ב-40% ריאלי לשנה כפי שהיה. גם מי שקנה באותה עלייה של 40% האחרון, גם הוא זכאי לאותם תנאים. זאת אומרת, הוא זכאי לקרן, פלוס הצמדה, פלוס ריבית כלשהי. זאת אומרת, למעשה ההתחייבות שלקחו על עצמם אלה שתכננו את הדבר הזה, היא התחייבות עם open end טוטלי. או שתתקן אותי אם זה לא. אני חושב שיש פה כמה דברים בגלל אורך הזמן. אני אומרת, בשם הדו-שיח והסכם בינינו, הלא פורמלי, אני מוכן להתעלם עד, נניח, עד 77. עדיין, נמצאים אנחנו בשנות 77, 89, אנחנו נמצאים בתקופה שעדיין כמות המניות שבידי הבנק היא בלי שום פרופורציה לעוצמה של גם הרווחים,
גם המקורות שעומדים לרשות הבנק וגם היכולת שלו למעשה לכמות הזאת של מניות לתת תשואה גם ברווחיות נמוכה לאורך זמן. אנחנו בנתונים ששוקשו בפניכם עדיין התופעה, זה השלב השני שבה אני אומר, זה השלב שבו לאט לאט באותה תקופה עדיין גם המחויבות לא הייתה כזאת. הייתה ירידת מחירים ב-79 בכלל הייתה תשואה שלילית. ב-80 ניסינו לרדת במחיר ועדיין אנחנו מוכיחים שהמחויבות עוד לא הייתה מוחלטת. אולי תרשה לי, מר גזיטה, כדי להעמיד את העובדות על דיוקן, כן. יש מונח בפניי מסמך פנימי של בנק ישראל מ-15 ביוני 79 שמסתמך על שיחה של אחד מעובדי הבנק עם מי שאני מבין היה בזמנו סגן מנהל כללי או בעל תואר דומה, שלמה זיו. ושם נאמר מדיניות עדיין שואל מספר 2 עדית למשקיע לפחות כמו איגרת חוב צמודה, וזה היה ב-15 למאי 79. זאת אומרת כבר אז היה ברור שזאת היא ההבטחה וזאת ההתחייבות. אני בכל זאת עונה, המדיניות הזאת התקפה מ-72 לא מ-79. המדיניות של תשואה צנועה, אנחנו מדברים בתקופה שהכמות עדיין לא הייתה גדולה, המחויבות, זה הייתה מדיניות, לא מחויבות. המדיניות הייתה בהחלט להתחרות, אבל זה לא הייתה מחויבות. העובדה היא שבשימוש עובדות, ב-79 התשואה הייתה שלילית. ב-80 הייתה הפריצה הגדולה מכיוון שהשוק נדלק. ב-80, ב-81, פעמיים ניסינו להימלט מהמחויבות הזאת, זאת אומרת מהמדיניות והמחויבות שהתחילה ב-72 והורדנו פעמיים מחירים יחד עם השוק, ואז פתאום התברר לנו שלמעשה אנחנו דפוסים. ברגע שירדנו במחירים, אני לא, אם יש טיפה זמן נגיד, אני יכול להגיד תאריכים, אבל זה היה כולל פברואר 81, ניסינו, אז פתאום תפסנו שהמדיניות, מה שאתה מנסח, זה לקח לנו כמה שנים עד שתפסנו את המשמעויות. הוא אשר אנחנו, ההסכם שלנו פועל כהלכה, כולל האמרה האחרונה. Okay. התפיסה הייתה באמת בשלבים מאוחרים. Okay. אבל האם הציפייה וצפייה לא היו צריכים להיות קודם? לא. מדוע לא? מכיוון ש... הייתי אומר, למרות שברדיו אמרו שאני תקפתי את הליכוד ואני לא... אנחנו מחוץ לתקשורת. אתם יודעים שאני הייתי זהיר מאוד. אני גם בנקודה זו כל המוסיף גורע אולי. אני אומר, אין איש שיכול היה לתאר את התפוחות שהמשק יעבור מיום שהוכרז על ליברליזציה. אני לא יכול להתאפק משאלה. כן. לקרות שאלת חברות. אדוני, מה שראו אחרים, אנשי הבורסה, מה שראו אנשי רשות ניירות ערך, האם לא הייתה חובה באותה מידה שגם אנשי הבנקים יראו את זאת? הרי האחרים ראו את זאת בעיניים פקוחות ותלו, הייתי אומר, פלקטים על הקירות. אז בעקבות שאלת חברי, האם אותה ראייה, אותה ציפייה, לא הייתה מחויבת גם מצד הבנק? וכרגע אנחנו מדברים רק על הבנק שלכם. אדוני, מכיוון שיש לי החיסרון שאני לא התכוננתי לשאלות האלה, אני מוכן לספק לכבודו חד משמעית תיעוד, כולל פגישות, שיש לי הרגשה שהדיבורים שהיו קיבלו בחדר הזה ממדים מופרזים בלתי סבירים לחלוטין. אני אומר לזפי ביטב, זאת אומרת כאילו היו פה יותר מן האזרות ופניות, אני מוכן לקחת את המסמכים ולנתח אותם גם בעל פה וגם בכתב, ולפי דעתי ההתרשמות שלנו היא של היו סימפוזיונים לא ליישום, אלא מין... מרגזית, אדוני צודק אולי ואולי לא, אבל יש כאן שני מישורים, כפי שהיטיב להגדיר השופט בייסקי. יש מישור אחד, שהוא מישור הידע שבא אליכם כפפית מוכנה לפה או לא בא, והרגשתנו היא שבאה, אבל זה מישור אחד.
המישור השני הוא מישור שהניהול התקין, זאת אומרת, אני מנתק את כל רמת הידע שהייתה צריכה לבוא אליכם או לא לבוא. אני אומר, האם הלך המחשבה הזה שאני תיארתי אותו לא היה מחייב אתכם מתוככם להגיע למסקנה הכרחית שנוצר כאן נייר מפלצתי שאין אפשרות שליטה, באיזשהו מקום היה כתוב שזה נמר של נייר, או אני חושב שזה נייר של נמר, אינני יודע, אבל מכל מקום שאין אפשרות של שליטה עליו, בגלל כל העובדות האלה. בעצם אני הייתי לוקח את התיאור היוצא מן הכלל שלכם, על חוסר היכולת לצאת, על חוסר היכולת לצאת, ושם אותו בהתחלה, והייתי אומר, זה היה אותו דבר שאותו הייתם צריכים לצפות. אני אשתדל לענות לכבודו. אני בפתיחת דבריי עמדתי על שלוש תקופות. עמדתי על תקופה השנייה שבה הסכנה כבר הייתה קיימת ועדיין אולי ניתן היה להפסיק אותה, והתקופה הזאת אכן לא נוצלה. אינני, קשה לי מאוד להגדיר איזה תקופה, אין צל של ספק שהייתה תקופה, ואני עונה לך בצורה בעצמי אמרתי, שהייתה תקופה שהסכנות כבר היו, התחילו להתגבש ולראות לא רק תיאורטיות אלא גם ריאליות, ועדיין ניתן היה להימלט מזה, והתקופה הזאת איכשהו לא נוצלה. אינני יודע... תרשה לי, זה בדיוק הנקודה, זאת אומרת, למעלה זאת הייתה שאלתי מכוונת. אני רוצה אבל בכל זאת להוסיף במשפטים, קשה לי להגדיר אם זה התקופה של חודש או שנה או שנה וחצי או שנתיים, אבל זה לא היה שנים, והכרה הייתה איטית ולא אחידה. מה שאני אומר שאנחנו מדברים על אותה תקופה שבה עבר על המשק הישראלי שינויים מפליגים, הליברליזציה ביבוא, במטבע חוץ, ואחר כך פריצת האינפלציה היו כל כך לא צפויים וכל כך כולנו היו עסוקים בהם. זאת אומרת, את העובדות האלה שהמשק הישראלי יוכל לחיות במין אינפלציה ושיווי משקל, חוסר שיווי משקל כזה לאורך תקופה, את זה אף אחד לא יכול לצפות. זאת אומרת, זאת... תרשה לי, אתה צודק אדוני לחלוטין בתיקון אחד, שאלמנט אי הוודאות ריחף על פני כל העסק. זאת אומרת, חלק מהפקטורים שהיה צריך להביא אותם בחשבון באותה תקופה, זה העובדה שאנחנו איננו יודעים, בגלל התיאור, עוד פעם, היפה מאוד של אדוני בדבריו לפני הצהריים, אנחנו חיים בתקופה ש אין שר בישראל, ככה אני מצטט את אדוני, אין מדיניות בישראל, יש שינויי מדיניות, אין עם מי לדבר, ועל בסיס זה, וזה נתון, זה לא תוצאה, על בסיס זה היה צריך לשקול האם זו תקופה שלתוכה כדאי להכניס את נייר העל ששמו... הבעיה היא שנייר העל כבר היה בתוך הצינור. אבל אנחנו חיים עדיין באותו תקופת זמן שגם אליבא דאדוני. אני, אין ספק. טוב, אז זה מקובל על שנינו. אני בכל זאת רוצה להגיד, אין ספק שבראייה רטרואקטיבית, רטרוספקטיבית, אין ספק שניתן באנליזה להגיע לתקופה שעדיין הייתה אפשרות. לא רק שהייתה אפשרות, אלא שניתן היה לצפות את זה. למען העדכון. כל התהליכים האלה היו, או לפחות לא כבדאות, אלא כאפשרות. השואל עדיין מספר שתיים. זה ברור, אבל המציאות היא מאוד... בוודאי, אבל אדוני, הרי יש מזל אחד גדול לאדוני שהוא כלכלן ולא משפטן. בגלל שהניתוח של מה האדם היה צריך לעשות במצבים שונים הוא ניתוח תמיד קשה. האם הוא היה צריך לצפות, לא היה צריך לצפות, ואכן מחס וחלילה תאונת דרכים רגילה וכלה בדברים, זה בוודאי שזה קשה. לבחון את הדברים אחורנית, כולם חכמים. השאלה היא, וזאת אני חושב גם השאלה המרכזית פה, אם צריך היה לייחס לאותם אנשים שקיבלו את ההחלטות, אותה מידה של תבונה וידע ניהולי שאת הדברים האלה היו צריכים ליהנות, אבל אמרנו את הפרשה הזו. עכשיו, השאלה הבאה היא שאלה, טוב, אז ראיתם בשלב מסוים, כאן ייתכן שאני כבר גולש, השלב עד עכשיו היה שלב שאדוני היה
משוריין מכל המהלכים האלה עקב היותו יושב בספירה אחרת. עכשיו אנחנו נכנסים לשלב שכבר אנחנו יודעים שזה המצב וכולם ערים לו, ואני מפנה עוד פעם לאותו מסמך של 15 ביוני 79, ששם אומר אותו אדון זיו. אגב, מה עושה היום אדון זיו? הוא לא עובד בבנק בזמן כבר. אבל איפה הוא? הוא רואה חשבון. רואה חשבון. טוב. אז אומר אדון זיו כך, למעשה, אני מצטט, מתחיל הבנק לחשוש שתשמט מידיו השליטה בפעילות הביסות וניירות הערך של עצמו. מדיניותו היא להבטיח תשואה ריאלית למשקיע לפחות כמו איגרת חוב צמודה, ומאוחר והרווחיות נטע פחות מאיגרת חוב צמודה ויוצרת התשואה כל זמן וכו' וכו'. זה לא חשוב. עכשיו, שין זיו טוען שהם חשים שהם נדחקים לפתרון פינתי, וכי לפני מספר שבועות החליט בלה להפסיק לתמוך בניירותיו. שלמה זיו עצמו פנה לבלל ושכנע אותם להמשיך ולתמוך בניירות. אם בלל יפסיק לתמוך בניירותיו, תהיה לזה השלכה קיצונית על יכולת בנק הפועלים לתמוך בניירותיו, מה שברור. זאת אומרת, כבר בשלב זה, סליחה? אפשר לראות את המסמך. אני לא בטוח, כיוון שיש כאן זה מהמסמכים, אני מכיר רק קטעים, שהם קטעים ש... אין לנו. לא, אני לא בטוח, כי יש כאן גם... אדוני יכול. טוב, סליחה. כן, אני לא. כן, אני לא. לא, אדוני, דברים שנוגעים לבנק שלכם ודאי זכאי לראות. מספר 3. כן, אני חבל שלא היה לי את זה לפני, פשוט לא... דרך אגב, שלמה זיו היה סמנכ"ל. זה צריך להימצא. לא, זה אני לא בטוח, כי זה מסמך פנימי של... זה אל מהם. כן, אז השאלה היא, האם... בסדר, אז לא צפו, לא ראו, אבל... שואל מספר 2. היו פייסד עם התוצאה הזו בשלב מאוד מוקדם. זה לא חייב אז הסקת מסקנה. יש לי הרגשה, לפי התיאור שבמסמך הזה, שהמדובר היה בקליטה. זאת אומרת... לא, למעשה תמיכה, כתוב כאן. לא, אבל תמיכה כדי שלא ימכרו לנו. שמה? בקניית המניות כדי... לא בהתנגדות לעליית מחירים. לא. מרזיב ידע את התמונה כולה. לא, אבל איזה... זה היה ביוני 79, רק סליחה. ב-79 מכרו לנו. סליחה? ב-79 אנחנו קנינו כל הזמן מניות. לא, כאן מדובר, הבעיה הולכת ומחמירה, ובנק הפועלים מכיר בעובדה שהוא לא יכול להבטיח תשואה ריאלית על ההנפקה. באמת היה, ב-79 הייתה ירידה, השגנו מסקנות, ו-79 הייתה תשואה ריאלית שלילית על המניות. אני אשמח רק העובדה, ביולי 1979 מדובר. כן. לפי המסמך שלך, יש מחירות וקניות בנטו 7 מיליון, כמעט 8 מיליון דולר נטו. מספר אחד. והביסות, מלאי הביסות, 3 מיליון דולר, אבל זה אני לא צריך להראות לך, זה מסמך שלכם.
המסמך שאתם... אני יכול להוסיף עוד מרגזית מזיכרוני בלבד, שנדמה לי שלפי... שמאותה הנפקה של 78 שלא הצליחה, ושהייתה נדמה לי 399 מיליון לירות, היה כ-130 או 140 מיליון מוחזקים על ידיכם והגופים המסונפים באפריל 79. אני לא... אבל מכל מקום, זה בדיוק הדבר שאותו רציתי למנוע במסגרת אותה שעה באמת קצרה שיש לנו הזכות לשוחח אחד עם השני. השאלה היא, ברור כאן, מתוך המכתב הזה, שהיו ערים כבר אז לסכנה שלא ניתן יהיה, זה כתוב כאן אם עיינת. השאלה היא, האם לא היה מקום אז לבוא ולומר הרף? אני, כבר ידעו, כבר לא היה צריך לצפות. אני רוצה, אבל נדמה לי שאנחנו מדברים על שתי סכנות. סכנה אחת, שמא הבנק לא יוכל לקלוט בזמן של היצעים כבדים. מהיצעים כבדים, ונדמה לי שזה הדוגמה של 79, משלי יש 79. לא, כל... אבל מרגזית, הוא לא יוכל להבטיח את התשואה, זה מה שנאמר פה. הוא לא יוכל לעשות ויסות שיבטיח את התשואה שהיא הייתה... בגלל עודפי העצה, בגלל עודפי העצה. אנחנו מתעלמים קצת מהסדר הטוב שעד כאשר מעיד בשבועה על הזרה, איננו צריך לקבל גם פתקים מהצד. אז התעלמנו, אבל אנחנו לא יכולים להתעלם כאשר יש התערבות בזמן העדות. אנחנו מבקשים להפסיק את זה. אני, אם ברשותך, אני אנתח את זה, מכיוון שהמסמך לא היה בדי, אני אנתח את זה עיונית ואחר כך להתייחס קונקרטית. כבודו ניתח את הסכנות שבנייר שאין לו תקרה. וזו סכנה אחת, שנייר שיש לו רצפה מובטחת, אין לו תקרה, וזה יכול לגרור אותנו לצועות שאחר כך לא נוכל לעמוד בהן. ב-78-79 הסכנה הזאת הייתה פחות קיימת ופחות מוחשית. ב-78-79 התמודדנו עם בעיה אחרת של קליטה גדולה של המניות, ודווקא בתקופה הזאת הצלחנו להתגבר על זה, והצלחנו להתגבר על הקשיים שמוזכרים כאן, ומכאן קיבלו מקבלי החלטות ביטחון שאכן דווקא לעניין הרצפה ניתן להתגבר, ועברנו שלושה גלים שהצלחנו להתגבר עליהם. זאת אומרת, לעומת זה, אני מודה שאלתך הראשונה, שצפייה של אפשרות של התפתחות פראית וכל השלכות, כשזה it will go wild, זה... בוודאי, נאמר כך, אפילו אם זה לא היה בדיוק ואין דבר שדומה לשני, זה בוודאי היה צריך להדליק נורה מסוימת. כשבאו ושקלו את המאורעות העתידיים. עכשיו תאמר לי בבקשה, נעבור עוד שלב, אני עושה את זה בשלבים מאוד ארוכי, זאת אומרת שמגשרים על תקופות ארוכות. הגעתם למצב שראיתם אתם כבר במלכוד. השאלה היא, מה עושים אז? זאת אומרת, אני חיפשתי לאורך כל החומר שהצלחתי להקל עד היום, והוא לא רב מהחומר הרב, ניסיתי למצוא איזשהו מקום שישבו כל האנשים האחראים על הנושא הזה, וכבר ידעו כולם, כבר היו לכודים בתוכו, מה, איך לצאת, לא הוכנה אף תוכנית אחת. אני פה רוצה להדגיש, פה צריך לראות את רמת קבלת החלטות והיכולת להשפיע על מערכת. לבנק בודד לא הייתה שום אפשרות להפסיק את הוויסות, מכיוון שאם הוא היה מקבל החלטה, זה היה גורם למעשה, הוא היה בסכנה, זאת אומרת, בנק בודד לא יכול היה לקחת בשום פני אופן לא יכול לקבל החלטה כזאת.